שוב דן, והיום אנחנו עם העולם הווירטואלי של מיקמיק. אוקיי, דבר ראשון, אחרי שיש לנו שחקן אנחנו רוצים להיות מנויים, אין כסף, ההורים לא מסכימים, יש פתרון. תוכנה שמייצרת מנויים למיקמיק. אני עשיתי מיקמיק ניסוי, סיסמה. כמובן שזה שחקן שפתחתי איך שראיתי את התוכנה, כאילו אני לא שמתי של השחקן האמיתי שלי, קודם אני שם על שחקנים שאני פותח ועכשיו לחובבי אקולוקו, אותו דבר, רק יותר מושקע ויותר גדול כזה, ויותר יפה כזה. זה מאפשר גם חלוץ וגם פריטים. אני ניסיתי בשניהם, גם באקולוקו וגם בזה. כאשר זה אמרו לי לחכות 3 ימים, כאשר זה יעבוד אני אעלה סרטון אם זה עובד. ועוד משהו, איך שאתם שמים כתוב לכם לחכות כמה שעות, לא, תחכו 3 ימים כדי לתת לתוכנה לפעול, לאבד את כל זה ומה שקורה שם. וזהו לבינתיים, עד כאן עם דן. ביי ביי.